ערב טוב, ישראל בוחרת, תוכנית הבחירות של כאן 11 בכל יום חמישי בשבע בערב. אנחנו כאן עם כל הכותרות הפוליטיות של השבוע, עם הפרשנים שלנו והפוליטיקאים, כל הדרך אל הקלפי לבחירות 2022. ישראל בוחרת, מתחילים. בהמשך יהיו כאן איתנו חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' בריאיון יום אחרי פרסום הסקרים שהציבו את רשימת הציונות הדתית על סף אחוז החסימה. וחברי הכנסת אבתיסאם מראענה ממפלגת העבודה ואוריאל בוסו ייפגשו לעימות ראש בראש על תחבורה ציבורית בשבת ועל ייצוג של נשים במפלגות חרדיות. אבל קודם כל, ערב טוב לפאנל שלנו, היחידים שטרם החליטו איזה צמד העסיק היום יותר את המדינה, סטטיק ובן אל או סמוטריץ' ובן גביר. ערב טוב חברים. מיכאל ש... דווקא זאביק נראה לי מגובש לגמרי בנושא. כן, אז תכף אנחנו נשמע את עמדתו בנושא, זה לא כולל שירה אני מקווה. מיכאל שמש, בוא נתחיל עם הכותרת שלך. כן, תראי, לפיד היום מנחית פצצה פוליטית, הוא עושה את זה בלי הרבה רעש ובלי הרבה טקס, במענה לשאלה, אבל זה מה שלמעשה הוא בוחר לעשות בישיבת עשייה של יש עתיד. שם לפיד מדבר על האפשרות של ישיבה עם הרשימה המשותפת, ואחרי שבועות ארוכים, שאנחנו שומעים את כל חברי המפלגה שלו, בזה אחר זה מתראיינים, כולל על הכיסא הזה כאן. אפילו פה אצלנו באולפן, שר הרווחה מאיר כהן אמר בשבוע שעבר, לא יקרה, לא נשב עם המשותפת. שר מאיר כהן אומר בצורה חד משמעית, לא תהיה ישיבה עם המשותפת. בא יאיר לפיד, ובמיומנות פוליטית, בתחכום פוליטי, משאיר את הדבר הזה פתוח לגמרי. תראי, לפיד באמת מחשב... לוקח ברצינות המילים שיוצאות לו מהפה, אי אפשר להגיד עליו. אי אפשר לעשות, זה לא, הוא לא נותן הרבה הבטחות, הוא לא מפזר סתם הבטחות. והיום הוא אומר ככה, דבר ראשון, לא שולל הישענות על הרשימה המשותפת. ודבר שני, לגבי ישיבה עם הרשימה המשותפת, הוא אומר, הם לא רוצים. זאת אומרת, אם... משאיר את זה בערפל, כדי שכל הקלפים יישארו לא פתוחים, גם ביום שאחרי הבחירות. משאיר את זה פתוח, וזה עשוי להשפיע גם על הקמפיינים, אבל גם ובעיקר, קרן, על היום שאחרי הבחירות. איליל שחר, הכותרת שלך? תראי, אפשר לדבר על זה, ראינו את זה גם בשבוע שעבר בפריימריז בעבודה, וגם בשבוע בפריימריז במרץ, בעצם ההידחקות של השרים, אלה שבאו, נתנו עבודה שרי השמאל, אחורה ברשימות, מה זה מלמד אותנו? שהשרים במפלגת העבודה ובמרץ, שכל כך הרבה זמן לא ראו שלטון, באו לעבוד, רצו להראות ולהוכיח את עצמם כשרים, ופחות עבדו בפוליטיקה, פחות עבדו בשביל הקהל שלהם, והנה, עכשיו בפריימריז זה מתנקם בהם. ראינו את זה, את הדוגמה הכי קשה וכואבת אצל ניצן הורוביץ. הגיע, היה, נסע בתפקיד מאוד קשה, שר בריאות בתקופת קורונה, בסך הכל השקיע ימים כלילות, והנה, נדחק אחורה ברשימה. אז את אומרת בעצם שזו פרקטיקה שהשמאל צריך להתאמן עליה, בשלטון צריך לא להתעסק רק בעשייה, זה חשוב, אבל גם צריך לדעת לעשות פוליטיקה. אם רוצים לשרוד, אנחנו רואים את הדוגמה, גם אם מרב מיכאלי עבדה במשרד התחבורה, פחות עבדה בפוליטיקה, עומר בר-לב, ראינו גם... נחמן שי. נחמן שי. זאב קם, הכותרת שלך. כן, אני עוד מנסה להתאושש מדברי הלל שהרעיף פה מיכאל שמש לפני שתי דקות. מיכאל, תשמע, אתה הכי קרוב לשירה שרק אפשר, אבל הדברים שלי כן מתחברים לדברים שלו. עוד מעט נשמע אותך שעה סטטיק. תיזהר מאוד מהעניין הזה. תראי, אבל זה חלק ממשהו הרבה יותר גדול של לפיד. כי לפיד החליט שבשבועות הקרובים הוא הולך על הראש של העבודה ושל מרץ. ומה יותר טוב מאשר לדבר על האפשרות עם הרשימה המשותפת כדי לקחת מנדטים ממפלגת העבודה ומרץ, כי מה הוא רוצה? הוא רוצה שהם ירדו לרמה כזו, שהם יהיו בסכנה של אחוז החסימה, ואז הוא יכול להגיד להם, דקה לפני סגירת הרשימות, אין לכם ברירה, תתאחדו. כמה זה גאוני, מיכאל? אני ממש לא בטוח שמדבר על דיבור רומנטי על המשותפת, אני לא בטוח שזה קו אדום שהוא ירצה לחצות, היום הוא חצה אותו. הוא חצה, ואני... זה הקמפיין של... טוב, חברים, אנחנו עוד רגע נדבר על עוד דברים במערכת הפוליטית, אבל לפני שנמשיך בדיון, נעבור לסקר הסקרים של אתר המדד בשיתוף כאן חדשות, והפעם הסקר כולל ממוצע של סקרים משמונת הימים האחרונים, בואו נראה את התוצאות. הליכוד בראשות בנימין נתניהו יורדת ל-32 מנדטים. יש עתיד של ראש הממשלה המכהן יאיר לפיד עם 23 מנדטים. המחנה הממלכתי של בני גנץ, אייזנקוט וסער עם 13 מושבים.
עוצמה יהודית של בן גביר, לראשונה במערכת הבחירות הזאת, לבד בנפרד מסמוטריץ', מקבלת לא פחות משמונה מנדטים. ש"ס, גם עם שמונה מנדטים, יציבה, יהדות התורה עם שבעה מנדטים. הרשימה המשותפת עם חמישה מנדטים, מנדט אחד פחות מבסקר הקודם. ישראל ביתנו עם חמישה מושבים, גם היא. מפלגת העבודה נשארת יציבה עם חמישה מנדטים. הציונות הדתית בראשות סמוטריץ' ביום שאחרי הצגת הרשימה החדשה, ובלי בן גביר, צונחת לחמישה מנדטים. הקאמבק של זהבה גלאון למרץ מעלה אותה לחמישה מנדטים, ורעם יורדת מחמישה מנדטים לארבעה. תחת לאחוז החסימה, גם השבוע, הרוח הציונית של שקד וגם המפלגה הכלכלית של ירון זליכה וישראל חופשית של אלי אבידר. חברים, זאת תמונת הגושים. גוש נתניהו עם 60 מנדטים, עלייה של מנדט אחד מהסקר הקודם, ממשלת לפיד עם 55 מנדטים, הרשימה המשותפת עם 5 מנדטים. אלו הם התוצאות, חברים, בואו נדבר על הדברים. אנחנו רואים פה התחזקות משמעותית של עוצמה יהודית של בן גביר. מה זה אומר, על מי התוצאות האלה ישפיעו בגוש הזה? קרי, זה לא רק התחזקות, זה דבר ראשון מגמה של התחזקות, ולא רק בסקר הזה שאנחנו רואים כאן, וזה בעיקר, אני חושב, משנה את המפה הפוליטית. כי איתמר בן גביר עד עכשיו היה נחשב לקוריוז. הוא לא עבר את אחוז החסימה בסקרים, הוא נשאר מחוץ לכנסת בכמה מערכות בחירות, עכשיו הוא כבר נכנס, הוא לבד מציג את עצמו בכנסת, מסתובב ולא ברור בכלל לאיזה מפלגה הוא שייך, ממפלגת האם שלו, היו מי שהרימו גבה אז שהוא התפצל רגע לפני הבחירות מבצלאל סמוטריץ'. והיום מסתבר שאיתמר בן גביר, זה המפלגה הרביעית בגודלה לפי... כן, אבל כמה המנדטים האלה הם פריחים, נזילים? מי המצביעים שלו? מאיפה הוא בכלל לוקח את הקולות האלה? זה לא משנה, גם אם נגיד שזה סנדוויץ', אוקיי? ואפשר לנגוס בו חופשי. עדיין, יש במה לאחוז, מדובר... במינימום, יש לו מפלגה. לפי כל הסקרים הוא יכניס 4-5 מנדטים. זה דבר מטורף. כן, אני שאלת קרן, ממי הוא לוקח את המנדטים? הנתונים ברורים. לפני 10 ימים, הליכוד היה בשני מנדטים יותר גבוה. עכשיו, מרגע שאיתמר בן גביר הודיע בשבוע האחרון על הפיצול, שני מנדטים נלקחו מהליכוד, עברו ישירות לאיתמר בן גביר. בן גביר חזק, זה טוב לנתניהו, איליל? כנראה שנתניהו חושב שלא, כי נתניהו עושה הכל כדי שבן גביר וסמוטריץ' ירוצו ביחד. אני אומרת האמת, אם אני הייתי בן גביר, אין לי שום סיבה לרוץ יחד. אני רואה כמה אני חזקה, אני רואה כמה אני גדולה. חייב לחלוק עלייך. לא בטוח שזה נכון מבחינת. גם עלייך וגם על מיכל, כי תראו, העובדה שהמנדטים של בן גביר מגיעים ברובה מהליכוד, זה גם אבן הנגף שלו. למה? כי אנחנו יודעים תמיד מה קורה בישורת האחרונה לפני הבחירות. הניקוז של מנדטים הולך תמיד למפלגות הגדולות, ולכן, אם זה בעיקר מגיע אליו מהליכוד, שיקח בחשבון שלפחות חלק מזה, אם לא חלק גדול מזה, יחזור לליכוד. עכשיו, את ההחלטה, הוא לא... אם הוא עם שמונה מנדטים, אז גם אם חלק ירד, עדיין הוא יישאר חזק. את זוכרת אדם שקוראים לו משה פייגלין לפני לא הרבה זמן, שעמד על שבעה... ההשוואה לפייגלין, זאב, היא מגוחכת. למה היא מגוחכת? גם לא היה שמונה מנדטים בסקרים. למה זה שונה? נכון, לגדעון סער היה 21 מנדטים. בדיוק. אבל הסיפור של איתמר בן גביר זה לא זה. איתמר בן גביר זה בן אדם שרץ לכנסת ו... הביא איתו מצביעים לקלפיות, הביא עשרות, הביא 120 אלף עכשיו, זה לא בבחירות במערכת אחת. הביא איתו פעם אחר פעם עשרות אלפי מצביעים, והיום כל בר דעת מבין שהפופולריות... לא, רק רגע. וכל בר דעת מבין שהפופולריות של הבן אדם הזה נמצאת היום בשיא של כל הזמנים. אתה רואה שהוא נוגס בכל המפלגות, תראה, אני חייב להגיד לך. אז מיכאל, תגזור קופון במסע ומתן מול סמוטריץ', קח 4 או 5... בלי להסתכן בהתמודדות. לא, בסדר. אתה יכול לקבל את זה גם בכל מקרה מבחינה. זה ברור, אבל ההשוואה, לקחת אותו ולהגיד שהוא עכשיו, כמו עוד איזה קוריוז, אני חושב שמה שאיתמר בן גביר עבר בשנה האחרונה, ברמת הציבוריות, ברמת הפופולריות, היחס אליו בציבור הרחב, השתנה, והיום זה ברור, רואים את זה בסקרים בצורה מאוד מאוד מובהקת, אין אגב חולק באף סקר לנתונים האלה. בואו נדבר על מה שקורה עכשיו בתוך הליכוד. אנחנו רואים שדוד ביטן מסרב להיפגש עם נתניהו, אנחנו רואים גם עתירות לבית הדין של הליכוד. כמה זה בכלל יכול לפגוע במנהיגות של נתניהו בתוך הליכוד? תגידי, יש לי שאלה עליך. לדעתך הסכסוך בין ביטן לנתניהו הוא יותר חזק מהסכסוך בין זהבה גלאון ליאיר גולן? כאילו, אתה יודע, סכסוכים בתוך מפלגות. כן, אבל אנחנו לא רגילים לראות מישהו מערער על המנהיגות של נתניהו בתוך הליכוד. לא נכון, גדעון סער מערער על המנהיגות. אבל יצא. אז אתה חושב שאולי זה ישפיע על היום שאחרי? לא, אני חושב שמפלגה עם 30 ומשהו מנדטים לא הגיוני שלא יריבו בה.
כן. אני חושב שמה שבנימין נתניהו עשה לדוד ביטן בבחירות האלה, זה באמת, אחרי שהוא כבר נעץ בו את הסכין, הוא נתן גם איזשהו סיבוב קטן בבחירות האלה. דוד ביטן זה בן אדם שלא מהיום או מאתמול לא מחבב את נתניהו. אני מזכיר לך שנתניהו הבטיח לו להיות שר בממשלה. גם לא הבטיח להיות שר. כן, גם לא. וברגע האחרון ככה לא קיבל את זה, והוא סוחב, ומה שקרה בבחירות האלה זה שביטן ועוד כמה אנשים בליכוד שילמו מחיר כבד. ביטן החליט שהוא רוצה גם לגבות ולפרוע מנתניהו את החוב הזה. אני לא מאמין שהוא יעשה משהו חריף מדי. טוב, אתם נשארים כאן, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ומיד אחריה, ראש בראש עם חברי הכנסת אבתיסאם מראענה ממפלגת העבודה ואוריאל בוסו, כבר חוזרים. הערב בטעויות המוצלחות שלי, יוסף סווייד מגיע לאולפן הישר מברלין כדי לדבר על הטעויות המוצלחות שלו, על הקריירה בארץ ובחול, על הניסויים עם עדי שילון, ועל השמועות שאימא שלו ערבייה. הערב בטעויות המוצלחות שלי. התוכנית בחסות. הוצאנו קולקציה מפרגנת במיוחד. קולקציית הפרגונים של השחר העולה. גם ישראלי, גם טעים. הולנדיה מציגה את המיטה הלבנה, עם מיקרו מחשב ומזרן טמפור. וסטינגהאוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. בלנדר מוט לקיצ'נט. תוכן עבודה. אוהב איכות? אוהב ציון! אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. חדש, פינוק בייבי, בנוסחה המותאמת לאורו העדין של התינוק. הולנדיה מציגה את המיטה הלבנה, עם מיקרו מחשב ומזרן טמפור. סנדל פור, 100% פרי, ללא תוספת סוכר לבן, חום או בז'. או ורוד רויאל. החלפתם באר, או גבעה, כוכב. אולי קריה? אם עברתם דירה והחלפתם כתובת, ודאו כי מידע זה יתעדכן בפנקס הבוחרים, כדי שתוכלו להצביע בקרבת מקום מגוריכם הנוכחי. כל המידע באתר משרד הפנים. מה זה? זה מפעם. פעם? כן, פעם. היינו מגיעים לחוף עם כלים כאלה. חד פעמים. כן, פעם לא הבנו כמה חד פעמים הזה. על הבריאות שלנו ולסביבה. לא היה אכפת לנו כמה זה מלכלך. אבל מאז התקדמנו. עברנו לרב פעמי. אני מביאה לחוף כלים כאלה. אומרים על החוף נקי ועל הסביבה בריאה. גם בחוף הים כולנו מתקדמים לרב פעמי ומשאירים את החד פעמי לפעם. המשרד להגנת הסביבה. כי הסביבה ואני בקשר רב פעמי. ישראל בוחרת חזרנו, אבל קודם כל, לשריפה שמשתוללת בשעות האחרונות באזור בית שמש. ערב טוב, ורד פלמן, אנחנו איתך. כן, ערב טוב. אז אנחנו נמצאים בחנייה של מתחם איקאה, אשתאול הסמוך לבית שמש. מאחורינו נערכת כרגע הערכת המצב בראשות השר לביטחון הפנים, עומר בר-לב, עם כלל כוחות המשטרה, ההצלה, גם כוחות של מטה יהודה, מועצה אזורית מטה יהודה. ואנחנו יכולים להגיד שארבע שעות, יותר מארבע שעות אחרי שפרצה השריפה הזאת, עדיין לא הושגה השליטה בגלל הרוחות החזקות שנשבו כאן בעוצמה של 50 כמה. בשעה 3 אחר הצהריים ויותר מכך, בשטח עדיין עשרות צוותי כיבוי, יותר מ-60, 8 מטוסים שחגים כאן ויפסיקו את פעילותם לקראת רדת החשיכה. הצוותים כאן ימשיכו לעבוד לתוך הלילה. כאמור, עדיין אין שליטה, אבל אין סכנה לפי שעה לבתים. יש כאן הערכות לפינוי של מתחם איקאה באוטובוסים של המועצה האזורית, וגם לאפשרות של פינוי של שני מפעלים עם חומרים מסוכנים באזורים.
אזור התעשייה ארטוב. כאמור, עדיין לא הושגה שליטה, אבל הרוח נרגעה יחסית, וכאמור, מקווים כאן להשיג שליטה כמה שיותר מהר. תודה רבה לך, ורד פלמן. אנחנו נמשיך ונדווח. עכשיו חוזרים לפוליטיקה. אחרי שרקדה בשתי חתונות, השרה מרב מיכאלי החליטה לבחור צד, והכריזה אתמול כי תפעל להפעלת הרכבת הקלה בשבת, ושאס לא ממש אהבו את הריקוד החדש של מנהיגת מפלגת העבודה. עכשיו נגיד ערב טוב לחברי הכנסת אבתיסאן מראענה מפלגת העבודה ואוריאל בוסו משאס. ערב טוב חברים. ערב טוב. נתחיל איתך אוריאל. אוכלוסייה חלשה שגרה במרכז, רוצה לנסוע לפארק, רוצה לנסוע לים, בשבת, זה כל הסוד של המסורתיות. חיה ותן לחיות, זאת הייתה בעצם ההתחלה של שס, למה אתם מתנגדים? קודם כל, בוא שרת הטיק טוק בביקר הזה גם מקודם, את הסרטון שמחפשת ספין חדש בערב בחירות ומעלה דברים מן האוב שלא קשורים לשום דבר. אבל לפני שהיא מטפלת בתחבורה בשבת, בוא נדבר על תחבורה ביום חול, שזה היא לא עשתה בכל התקופה, לא ספק, לא תחבורה ציבורית ולא הפקקים והפקקות ועוד כמה דברים. אבל אותה אוכלוסייה שמדברת עליה ברפורמה האחרונה, היא פגעה בה מאוד מאוד בפריפריה. אז היא לא באמת דואגת לאותם אנשים. ותשאלי גם כן את עיריית תל אביב, עיריית רמת גן, שעשו אוטובוסים כביכול אנשים שרוצים לנסוע לים, אלה שנוסעים לאן נוסעים בתחבורה הפרטית שלהם. בסוף בתחבורה הציבורית משתמשים גם עובדים זרים, שהיא יושבת שוועדה לעובדים זרים, ואנשים שרוצים להגיע ואין להם התנהדות אחרת, שלא בדיוק משרת את הבילויים של תל אביב. אז בואי, זה ספין שלא ישים, ובסך הכל היה בחירות. בשנה שמענו אותו. אומר חבר הכנסת בוסו מישה, זה ספין, והאמת שהיה לכם קדנציה שלמה להתייחס לזה, ולא עשיתם את זה. נכון, אנחנו עושים. אז למה עכשיו? זה פופוליסטי. אני, תרשי לי להגיד לך שאנחנו לקחנו אחריות על ממשלת השינוי. להבדיל מהחבר שלי, בוסו, שהוא ישבו באופוזיציה וכל היום רק בלבלו את השכל וצעקו. בלבלנו אתכם. בלבלתם את השכל בעיקר. אנחנו עבדנו ושמרנו על ממשלת השינוי, אנחנו לקחנו אחריות. ולכן השרה מרב מיכאלי, זה לא חדש בשבילנו שאנחנו רוצות ורוצים את התחבורה הציבורית גם בשבת. אני לא חושבת שרוב ה... 70% מהאוכלוסייה, 71% מהאוכלוסייה רוצה תחבורה בשבת. אני לא חושבת שהכפייה הדתית הזאת צריכה להמשיך להיות. אני חושבת שאנחנו, תפקידנו כנבחרי ציבור, לעשות הכל על מנת לאפשר לאנשים, לסבא וסבתא, שבסופי שבוע... יש בחירות. תן לי לסיים. בסופי שבוע שהם רוצים להגיע לנכדים שלהם, שיכולים להגיע. אנשים עניים שאין להם מכונית, שהם יכולים בסופי שבוע לנסוע. אנשים שאין להם את היכולות של, כמוך, לנסוע ברכב פרטי, הם יכולים פשוט להגיע. ואני חושבת שאנחנו לוקחות אחריות. גם במשבר של החינוך, הוא קורה גם עכשיו בזמן בעצם... אני רוצה להספיק לדבר על עוד נושאים ברשותך. חבר הכנסת בוסו. אני רק אסיים את המשפט הזה. אני חושבת המון דברים קורים, גם המתמחים והמאבק שלהם שהוא כל כך צודק. תכף נדבר גם על זה, אבל אני רוצה לדבר... אתם לא משקטים מהצד. זה בידיים שלכם. המתמחים, המתווה איתם נפסל. המורים בינתיים בשביתה. אתם בממשלה, איפה אתם בסיפור הזה? אז אני אומרת, אנחנו מרימים את הסוגיה הזאת של התחבורה בשבת, ואתם אומרים, מה זאת אומרת? עכשיו נזכרתם בבחירות. לא, המשימה החשובה של ממשלת ישראל כרגע. הייתה לנו אחריות מאוד גדולה בממשלת השינוי, ואנחנו עשינו הכל בשביל היציבות של ממשלת השינוי, ומפלגת העבודה הייתה הכי יציבה בכל הממשלה הזאת. חבר הכנסת... המשכנו להיות ולקחנו אחריות. אוקיי, בוא נמשיך. ועכשיו הגיע הזמן. בוא נמשיך לדבר הבא. חבר הכנסת בוסו, יש מפלגות ערביות דתיות בכנסת ישראל שיש להם נשים חברות כנסת. לא הגיע הזמן שגם בשס יהיו נשים? חוזרים, חבר'ה, אני לא אצטדק ואסביר. קודם כל אצלנו, מפלגה שנשמעת לדעת תורה, אני יאמר ויפסוק את הסיפור הזה ברגע אחד. אבל יכול להיות ששס לקחה את המפלגה הזאת יותר מדי לקיצון, יותר מדי למפלגות החרדיות, האשכנזיות, וההבטחה התחלתית של שס הלכה והתפיידה? לא, בזה מתבטא במה אנחנו יותר קיצון או פחות קיצון, בסדר? בוודאי שזה מתבטא. החזות שלי כחרדי, ואני קצין, ואני גם כן עשיתי תואר ולימודי ליבה, וכל הספינים האלה שאנחנו נמצאים במקום של אורתודוקסיה שלא נכונה ולא מחלילה את כולם. אתה לא מגיע לנשים שישמע כולן? כן. תנועת ש"ס נשמעת לדעת תורה, מבחינת מועצת חכמי התורה. אין נשים, כרגע שיכנו, נמצאים בתפקידי מפתח, אבל לא כפורות. אני מכירה המון רעי מוכשרות בש"ס. כל הדיון הזה לא רלוונטי. שעובדות בזירות המקומיות. כל אחת ואחת. אבתיסאם היא נבחרה בפריימריס, לא בזכות היותה אישה. אני חושב, אלא בזכות היותה אבתיסאם, כמה שהיא עשתה. אז למה אתם מנסים לגלגל את זה, להכניס בדיוק בשם הפמיניזם? אני רוצה לשאול אותך, תראה, בסוף אני מתייחס גם לנושא הקודם שדיברת על תחבורה ציבורית ושבת, שמשתמשים בהרבה עובדים זרים. אני חושב שזה באמת להקל ראש. זו סוגיה רצינית מאוד וכואבת מאוד להרבה אנשים בחברה הישראלית. שתחכו לאחרי הבחירות, ערב בחירות, רק רגע, לא ראוי. גם הנושא הזה של תחבורה, גם הנושא הזה של שילוב של נשים,
ברשימות החרדיות. גם זה נושא שבוער. זה נושא אחד שאף אחד, אנחנו לא קובעים למפלגת העבודה. אני רוצה לשאול אותך, רגע. לא, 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 מיכל, אנחנו לא קובעים למפלגת העבודה מי יעמוד בראשה ומי יעמוד ברשימה, שאף אחד לא יקבל לו את אורח חיים. זה מה שרצה לעשות את השר אנדל. אני רק שואל, אני רק שואל. תראה, הזמנים משתנים. לא, אתה אומר סוגיה חשובה. בוא ניתן למיכל לשאול את השאלה. הזמנים משתנים, והאנשים גם משתנים לפעמים. ואני רוצה לשאול אותך, האם אתה רואה מתישהו, בעתיד הנראה לעין, אולי בעתיד הרחוק, שהדבר הזה משתנה. תשעה מנדטים שבחרו בש"ס בבחירות האחרונות, למרות כל מה שדיברו, החליטו שהם רוצים באותה דעה. יכול להיות שכשתהיה אישה ברשימה של ש"ס, אתם תראו 14 מנדטים, אני מכירה כל כך הרבה נשים מוכשרות, מהמגזר החרדי שפועלות בזירה המקומית ולא מקבלות ביטוי. החליטו לבחור בדרך שלה בדיוק באותה נקודה שמחליטים. בסדר, אז זה המצב הקיים, אבל בואו נדבר על יוקר המחיה. אבתיסאם מראענה, מה שאנחנו רואים עכשיו זה כישלון של הקואליציה הנוכחית. אני לא חושבת שזה כישלון של הקואליציה הנוכחית, אני חושבת שזה כישלון של כל כך הרבה שנים של ממשלת הליכוד, ובנימין נתניהו כיהן כאן, ומה שעשה הוא דאג לחברים. אבל ההחלטות שלכם, למשל על המגזר החרדי, של הקואליציה הזאת, המיסוי על החד פעמי, הניסיון להוריד את התקציבים ואת ההטבות לאברכים למימון מעונות, ראינו פה ניסיון כאילו מדויק ומתוזמן לנסות לפגוע במגזר החרדי. זה לא ממשלת החלומות שלי, אם את שואלת אותי כאבתיסאם, וגם כמפלגת העבודה, שאנחנו נהיה עם הימין הכלכלי הכל כך קיצוני. זאת לא ממשלת החלומות שלנו, אבל אנחנו באופן אישי, אני כן בעד סולידריות. אני חושבת שהיום שבו בעצם באסון מירון, אני חושבת שנפגשנו שם בפעם הראשונה, אתה זוכר? פשוט הגעתי לאבו כביר והייתי שם עם החברים ועם חברי הכנסת ועם המשפחות שחיפשו את הגופות של המשפחות שלהם. באסון הוא כל כך היה נוראי. אני חושבת שסולידריות זה מילת המפתח בין שתי, גם בחברה החרדית וגם לגבי החברה הישראלית כולה. אני לא רוצה לדרוך על אף אחד, אני לא רוצה גם שאף אחד ידרוך עליי. ואני חושבת שהיכולת שלנו, ואני מקווה שבממשלה הבאה שתקום, היא קודם כל תראה את המחשבים. חבר הכנסת בוסו, אנחנו שומעים פה דברים, אתה יודע, נעימים לפחות לאוזן. אולי אתם יכולים לבחון את השותפות הזאת, כי בסוף יש לכם אותם מטרות. הדבר היחיד שעשו בקואליציה, בקדנציה האחרונה, זה אך ורק כל בוקר מה אנחנו כן פוגעים במגזר שלם, מה אנחנו מכתיבים. מפלגת העבודה איבדה את הדרך בצד הסולידריות של האוכלוסיות המוחלשות יותר שבעבר, היא באמת זה הדגל שלה. המפלגה החברתית היחידה שנשארה על המפה זה תנועת ש"ס, וכשאנחנו נתנו את הביטחון התזונתי של השר דרי ונתן 750 מיליון שקל בתקציבים קואליציוניים, אז אמרו אתה נותן את זה לאוכלוסיות שקשורות לך פוליטית, בסוף התברר שלמשל בבת ים 80% זה יוצא חבר העמים. לכן אני חושב, וגם עכשיו אבתיסאם לא אומרת לך שהיא תחזור לדגלים שלה, כי יש להם משימה לאומית יותר חשובה, למנוע מנתניהו, זה המשפט. אתה יודע שאתמול גנץ בירכת זהבה גלאון, אומר לה ברכות, המשימה הראשונה שלנו למנוע מנתניהו. מנעתם מנתניהו, אתם מנהלים היום את הממשלה. אבל אם נתניהו לא יצליח להגיע ל-61, עדיין אתם תחזרו לאופוזיציה? אנחנו נמצאים ב-60 ו-51, הצד השני נמצא ב-55 בלי המשותפת. תשאלי אותם, האם כשאין לכם את 61... לא, אני שואלת גם אותך. לא, אבל... גם אותך, אם לציבור של ש"ס לא מגיע שידאגו לאינטרסים שלו, גם אם נתניהו לא יורשים. אבל צריך לשאול את הצד השני, כשאין לכם יותר מ-55, אולי תפסיקו את החרם על הציבור שלם שרוצה כן את נתניהו, עוד גוש הימין? לא, לא שואלים אותם, שואלים תמיד אותם. משפט אחרון שלך, אבתיסאם, לפני שנצל, אנחנו יוצאים לפרסומות, אז מה? אבתיסאם, סליחה. אפרופו ההישגים שלכם בתחומים שלכם, אני רוצה לשאול, האם יש הישג אחד שאת יכולה להגיד שמפלגת העבודה עשתה לפי האג'נדה שלה בממשלה? במשפט, ודאי, קודם כל קהילת הלהט"ב הערבית, זו סוגיה שאף ממשלה, אף מפלגה, חוץ ממפלגת העבודה, שלא דנה בסוגיה הזאת, ואני הצגתי את החברת הלהט"ב הערבית בכנסת, שברנו טאבואים חברתיים, ועשינו את המהלך הכי טוב, ובנינו שני הוסטילים של חברת הלהט"ב הערבית. אני מאוד מקווה שחברי בוסו, חבר הכנסת בוסו, ישלבו איתנו ידיים, ואבתיסאם מראענה, תודה רבה לכם. בסוגיה הזאת. תודה רבה לכם על השיחה הזאת. אנחנו רוצים להפסקת פרסומת, חייבת להגיד שהיה פה דיון מכובד ומעניין, תודה לכם. תודה. ועכשיו אנחנו רוצים להפסקה קצרה, ומיד אחריה, השרה איילת שקד על ההשקפה הכלכלית החברתית שלה, ויושב ראש סיעת הציונות הדתית, בצלאל סמוטריץ' כאן באולפן, חזרו אלינו. בשעה טובה ומוצלחת, נתחיל לעבוד. בלאצ'ה דה טיגרה. מעניין מה זה אומר. אני מקווה שלא שחט איזה טיגרס. אף פעם לא שמעתי שתוכנים גופה והיא הופכת לרוטב. שהכל נהיה מלרוב. אמן, אמן. בואו לאכול.
ספי, עונה חדשה. בכל ערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. מוכר או קונה נכס, אימקס, אם הצלחה לא מתפקחים, אימקס. חדש, פינוק בייבי, בנוסחה המותאמת לאורו העדין של התינוק. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. וסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. המערבד של הקיצ'נט, עובד מקצועי במטבח. אוהב איכות? אוהב ציון! הולנדיה מציגה את המיטה הלבנה, עם מיקרו מחשב ומזרן טמפור. חדש, פינוק בייבי, בנוסחה המותאמת לאורו העדין של התינוק. צ'זה, קוצ'יני איטליאני, עכשיו בישראל. סנדל פור, 100% פרי ללא תוספת סוכר לבן, חום או בז'. או ורוד רויאל. כולנו רוצים להרגיש שייכים, להשתלב ולהיות חלק ממשהו גדול, לדעת שיש לך וגם לך מקום משלכם. מהפכת חוק שירותי רווחה לאנשים עם מוגבלות מאפשרת להשתלב ולבנות חיים עצמאיים, לבחור מעטפת שירותים לפי הרצונות והצרכים של כל אחת ואחד, ולהיות חלק מהקהילה. כדי שנמשיך בבניית חברה טובה יותר, הצטרפו אלינו. למידע על הליך שיתוף הציבור, חפשו חוק שירותי רווחה לאנשים עם מוגבלות, משרד הרווחה והביטחון החברתי. נעים להכיר, עידן הלא נעים. שתייה ממותקת, תופעה היסטורית מוזרה אך מרתקת. היא קונתה בזמנה שתייה קלה. הזוי. נמשיך. יו, 30 קופיות סוכר? זה היה רשוב והם שתו את זה? נמשיך. הם גם הגישו אותם בבית ובעבודה לילדים שלהם ולאורחים שלהם. רגע, הם רצו שאורחים ילכו? הם חשבו שככה הם מפנקים אותם. קריין, נמשיכה? כשמארחים, משאירים את הלא נעים בעבר ומגישים מים פרטים באתר. ישראל בוחרת, חזרנו, ועכשיו נצלול רגע פנימה עמוק יותר מהפוליטיקה אל החיים עצמם. שרת הפנים איילת שקד הובילה קו כלכלי-חברתי ניאו-ליברלי, והיא מייצגת את הימין הכלכלי, שיש מי שיגדירו אותו כחסר חמלה. ראש התחום הכלכלי שלנו, שאול אמסרדמסקי, וצוות כאן חדשות בדיגיטל, פגשו אותה, הנה הכתבה. נניח שאני עכשיו מצביע מן הימין. ימין ליברלי כזה, רוצה תחרות חופשית וכו'. אתם כולכם נראים לי די דומים, כמו שאמרת בהתחלה. לא, יש רק אותנו. יש רק אותנו. למה? כי בליכוד יש כוחות מאוד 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 גדולים ומשמעותיים של ההסתדרות וועדי העובדים. בליכוד, לא מפלגת העבודה. לא, בליכוד יש מפקדים גדולים של ההסתדרות ושל ועדי העובדים גדולים. ברור, זה ידוע. אוקיי, חוץ מהליכוד יש עוד מפלגות ימין. יש את הליכוד, ויש אותנו, ויש את הציונות הדתית, זהו. יש אנשים מן הימין שמצביעים ללפיד, יש אנשים מן הימין שיצביעו לסער, גנץ, אייזנקוט. בסדר, אבל מפלגה של גנץ היא מפלגה עם שורשים סוציאליסטיים עמוקים. סוציאליסטים. כן, רואים את זה, זה לגמרי לגיטימי, אבל אם אתה שואל אותם, כן. אז הם יותר שמאל כלכלי. לא יודע, מתן כהנא שם, הוא לפני שניה עשה סרטונים של ימינה, על איך הוא הולך לשבור כל ועד אפשרי. מתן כהנא היה עם תפיסות העולם שלנו, ועכשיו הוא התמזג עם מפלגה, עם תפיסות עולם אחרות. הייתי רוצה להבין איפה את ברמה הכלכלית. אם אני לוקח סקאלה כלכלית של ימין ושמאל, איפה את? ימין. בוא נפרק את זה קצת, כי בימין בכל זאת יש כל מיני דמויות. מה ההבדל האידיאולוגי הכלכלי בינך ובין דמויות אחרות שנמצאות שם? סמוטריץ', ליברמן, אפילו נתניהו. אנחנו די דומים. אוקיי. Okay. האמת שנקטת בשמות של ארבעה פוליטיקאים שמבחינה כלכלית יחסית דומים. כלומר, מה? ימין ליברלי, שוק חופשי, תחרות, פחות רגולציה, פחות בירוקרטיה, פחות מיסים. אבל בכל זאת, בשנה האחרונה, ישבת בממשלה שהיא לא הייתי מגדיר אותה, ממשלת ימין כלכלי, בכל זאת היו שם גם עבודה וגם מרץ. נכון. מבחינה כלכלית נטו, איזו ממשלה הייתה טובה יותר לציבור? הממשלה הזאת או הממשלה שישבת בה לפני זה? אני לא יודעת, זה קשה להגיד, כי הממשלה לפני זה כחלון היה שר אוצר, והתפיסות שלו הן יותר מורכבות.
אני חושבת, אני קשה להגיד מי הייתה יותר טובה. אני חושבת שכל ממשלה עשתה דברים טובים כאלה ואחרים בתחום הזה, אבל אני כידוע מאוד בעד הורדת מיסים, ולכן שאלו את המיסים על החד פעמי ועל המשקות המותקים, זה כאב לי, והייתי נגד. אבל לדוגמה, הורדנו מיסים בנקודות זכות להורים עובדים, שזה מעולה בעיניי. נדמה לי שבכאן ועכשיו יש שני דברים עיקריים שמטרידים את הציבור הישראלי מבחינה כלכלית. דבר ראשון זה יוקר המחיה באופן כללי. בוא נתחיל ממנו, בסדר? אנחנו נמצאים בתקופה של גל אינפלציה עולמי, ואין לנו בדיוק ממשלה מתפקדת. על הנייר יש, אבל אתם עסוקים בבחירות וכו'. מה בכל זאת אפשר לעשות? לא הרבה. האמת היא שאין חקיקה, כל החקיקה תקועה. אז יש דברים שאפשר לעשות בהחלטת ממשלה, לפעמים אם יש איזה ביטול מס או כאלה, אז משהו שלא מצריך חקיקה אפשר לעשות, אבל סך הכל, הכל תקוע. בקיצור, אין לנו אלא לחכות לאחרי הבחירות? כן, צריך לחכות לאחרי הבחירות. עניין אחר שמטריד את הישראלים כאן ועכשיו, זה כל מה שקשור לעולם הדיור, והעולם הזה גם נמצא חלקו אצלך כשרת הפנים. השאלה שלי היא, עד מתי? סבבה, אנחנו נותנים לממשלה את השפיל שהיא צריכה. עד מתי המגמה של עליית המחירים תימשך? תראה, אם היו לנו 4 שנים, היינו עוצרים את עליית המחירים, חד משמעית. אבל לצערי, היה לנו רק שנה. מה שעשינו בשנה הזאת, הגדלנו משמעותית את ההיצע. מעל 100,000 בשיווק, מעל 100,000 יחידות בתכנון, שבשנים הקודמות היה 50,000. אז זה קודם כל, הכלל הכי חשוב והכי בסיסי בכלכלה, להגדיל את ההיצע. חוץ מזה, אני עשיתי כל מיני רפורמות בהליכי התכנון והבנייה והרישוי, כי בישראל זה באמת, זה בושה וחרפה. מה שלוקח 3 שנים בישראל, במדינות אחרות לוקח כמה שבועות או כמה חודשים. נראה לי דוגמאות ממש. אז כשאתה רוצה להוציא היתר בנייה, היתר בנייה אצלנו לוקח, תלוי באיזה ועדה, בין שנה לשלוש, ובמדינות אחרות זה לוקח כמה שבועות, זה דבר בלתי מתקבל על הדעת. הילד שקד, יושב ראש הרוח הציונית, תודה רבה שהיית אצלנו. תודה רבה. הילד, תודה רבה, להתראות. תודה. הכתבה במלואה נמצאת בדיגיטל של כאן חדשות, ועכשיו אנחנו אומרים ערב טוב ליושב ראש הציונות הדתית, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. ערב טוב קרן, ערב טוב זאביק ושמש. אני חושבת שאני, ובטח מצביעי ימין, מאוד סקרנים לדעת איך העברת את היום האחרון של הדדליין שנתן לך בן גביר, מה ההתלבטות, כי אתה יודע, אומרים שלפחות לפי הסקרים האחרונים, שבו הוא מגיע ל8-9 מנדטים, ויש סקרים שבהם המצב שלכם לא כל כך טוב, אומרים שזאת עסקה טובה, אז חשבתי אפילו להביא לך את ההסכם. הוא חתום במעמד של בן גביר, יש לי את המזל, ובואו נסגור את זה כאן. גם בנימין נתניהו בלחץ, הוא רוצה שתתאחדו. מה אתה אומר? מי שעוקב אחריי בחודש וחצי האחרונים... רגע, אז אתה לא תחתום. רגע, וכך גם בכל המסעים ומתנים שקדמו ל4 מערכות הבחירות האחרונות, יודע שאני לא מנהל מסעים ומתנים ולא חותם על צבים. אבל הוא כן מנהל מסע ומתן. יעידו עכשיו שני הכתבים שלכם כמה הם כועסים על זה שאני בונקר ולא מתדרך ולא מדבר. נכון, ולא מתעיין. אבל רגע, הוא, קרן, הוא מאתגר אותך. קרן, אני, נכון, הוא קמפיינר על, הוא חודש וחצי מנהל קמפיין במעמד צד אחד, יכול להיות שאני משלם על זה מחירים, אבל כך אני מאמין. אני לפי הסקרים אתה משלם על זה מחירים. כן, אני מאמין שמי שרוצה להגיע להסכמות, ואני מאוד רוצה להגיע להסכמות, כי בעיניי זה הדבר הנכון, מנהל מסע ומתן מכובד, מכבד, בתוך החדר, גם אם... אבל כל יום שעובר, בן גביר מרגיש את השטח, הוא רואה את הסקרים שמחמיאים לו, הוא שומע את הפרשנים אומרים לו, למה להתחבר? אני חושבת שבן אדם צריך לדעת גם לממש. זה נכון, אני שם לב. זה זמן נכון לחתום על עסקה. זה נכון. ראיתי שאמנון אברמוביץ' מפרגן לו וקורא לו לרוץ לבד, ואחרים, זה נכון, יש בשמאל, בחלקים מהתקשורת, ואולי אצל חלק ממכוני הסקרים, יש איזה עניין לסכסך, לפצל, לפלג, לגרום לנו לרוץ לבד ולגרום לאיבוד קולות. אני מזכיר לכולנו סקרים של פייגלין, שהיה עם 7 ו-8 מנדטים, אנחנו זוכרים איך זה נגמר. סקרים של בנט עם 14 ו-16 מנדטים, שהלך לחפש אחרי זה פתקים בפח, הביא עלינו את כל השנים הקשות האחרונות. אבל אולי... סקרים של שאשא ביטון ואחרים. אבל אולי חבר הכנסת סמוטריץ', שאתה מתייחס לבן גביר כפתרון, אבל אולי הוא הבעיה. לא. כי רק עכשיו במסע ומתן הוא מאתגר אותך בצורה כזאת. מה קרה ביום שאחרי? ואני רוצה לשאול אותך, ולפני שאתה עונה לי, מה רבה הילד שקד? היא אשת ימין אמיתית, היא עצרה כל רפורמה של המרכז-שמאל בממשלה האחרונה. קרן. למה לא לשים את כל נושא הבתי כנסת והנושאים האישיים בצד, ולהסתכל עליה כפרטנט ראויה, ולצאת מהסיפור הזה של האתגרים של בן גביר? הנה הפתרון. איתמר הוא שותף
ואני מאמין בשותפות הזאת. היא הוכיחה את עצמה בבחירות הקודמות. היא הוכיחה את עצמה בעבודה משותפת קשה בשנה האחרונה, שהביאה בשילוב כוחות נהדר עם כל השותפים האחרים שלנו במחנה הלאומי, להפלת הממשלה הרעה הזאת שהוקמה ונשענה על תומכי טרור, בהתחלה של התנועה האסלאמית, אחר כך גם של הרשימה המשותפת. אני חושב שנכון ללכת ביחד. איילת, אני אומר את זה בצער רב, עדיין יושבת בממשלה עם רע"מ ותומכי הטרור. ואם היא תתפטר עכשיו? לא מסוגלת לרגע, לא מסוגלת לרגע אחד להגיד, סליחה, טעיתי, זאת טעות, אסור לעשות אותה. לצערי, הפרה את כל מילותיה והבטחותיה לבוחרים ולמצביעים. סליחה, טעיתי. רגע, זו שאלה. אמרת את זה עכשיו. אם היא תגיד, סליחה, טעיתי ותתפטר, האם אז היא אופציה עבורך? איילת שקד, רגע, אבל תראה. זו שאלה של כן ולא. אני עונה, אני תכף יענה, ואתה תבין מצוין, למה לא? לא. איילת שקד היום אומרת שהיא לא רוצה ממשלת ימין. עכשיו צריך להבין, מי שלא רוצה ממשלת ימין, לא רוצה מדיניות ימין, אז היא לא רוצה לתקן את מערכת המשפט. הרי אי אפשר לתקן את מערכת המשפט ולאזן נכון יותר בין הכנסת והממשלה למערכת המשפט בממשלה עם בני גנץ או עם יאיר לפיד. נכון, אבל אי אפשר להסדיר את ההתיישבות ביהודה ושומרון, אי אפשר להיאבק בהשתלטות של הערבים על השטחים הפתוחים ביהודה ושומרון, אי אפשר סוף סוף להחזיר משילות וריבונות לנגב ולגליל ולערים המעורבות. את זה עושים ממשלת ימין. אגב, בואו נתקע איזה סיכה בבלון השקרי שממשלת 61 לא יכולה להיות יציבה. בכנסת ה-20 היינו 61 מנדטים, פרט לאיזה משבר אחד. אבל אם תהיו 61 מנדטים, חבר הכנסת סמוטריץ', יכול להיות שנתניהו משתמש בכם, לך לבני גנץ ויגיד לו, בוא נציל את המדינה מהכהניסטים. הוא יכול לעשות את זה. הקואליציה בכנסת ה-20 תפקדה מצוין עם 61, אז הזעזועים התחילו כשרצינו להרחיב אותה. היא הרחיבה עם ליברמן, זה לא נכון. היא לא החזיקה יציבה. אני עונה לך, היא החזיקה יותר משנה מצוין, פרט לשבועיים של משבר עם נגוסה ודודי אמסלם על העלאת הפלאשמורה. היא הייתה מאוד יציבה, והיא התחילה להזדעזע כשניסו כביכול להרחיב אותה, והכניסו את ליברמן. כשיש קואליציה הומוגנית, שיש לה מכנה משותף ומטרות משותפות, אבל נתניהו יכול להשתמש בכם. כך יהיה בקואליציה. הוא יכול ללכת עם ילו 61 לגנץ ולהגיד לו, בוא נציל את המדינה מהכניסט. אתה לא חושב שהוא יעשה את התרגיל הזה? אני אומר לך שלוש תשובות. קודם כל, יכול להיות. אז רגע, לפני שלוש תשובות. תלוי כמה נהיה גדולים וחזקים ומשמעותיים. שלוש, קריאת המפה הפוליטית שלי, שהסבירות לזה נמוכה מאוד, גם כי אני, איך שאני מבין את נתניהו, את שותפיו, את הרשימה המצוינת שנבחרה בליכוד, כולם הבינו שהגיע הזמן אחרי הרבה מאוד שנות שלטון, סוף סוף להתחיל עם שלוט באמת, ולתקן את כל מה שצריך לתקן. אבל אנחנו עכשיו מדברים פוליטי. לעשות במחרת, מי שצריך להקים ממשלת ימין, אני מעריך שבסבירות גבוהה תקום בעזרת השם ממשלה יהודית, ציונית ולאומית אחרי הבחירות. אני עסוק בלהעריך הכי טוב והכי נכון כדי למקסם את הסיכוי שזה יקרה, כדי למקסם את האלקטורט, ואתם יודעים שהמטרה שלי גם בשיח עם איתמר, זה לבנות את הרשימה הכי טובה והכי אטרקטיבית, שתמקסם למקסימום גם את האלקטורט שלנו, אבל הרבה יותר חשוב. מיכאל, מה אתה רוצה? האלקטורט של המחנה, ושסוף סוף נחצה את רף ה-61. אני אחשוב עוד שאתה לא רוצה שאני אשאל אותך שאלה בסוף. תשאל, תשאל. תמיד יכול לשאול. אני רוצה לשאול ככה. אני מסכים, כל מה שאמרת נכון על איילת שקד, אבל בסוף עכשיו אנחנו בפוליטיקה, בבחירות, ומדברים על ייחודים. ואני רוצה לשאול בצורה פשוטה, האם אתה מוכן להסתכל למצלמה ולהגיד, לא יהיה, אני לא אחבור לשקד בבחירות האלה. אני לא אחבור לשקד בבחירות האלה. זאת אומרת, זה כיוון שאני רוצה ממשלה ימנית, ואיילת שקד לא רוצה ממשלה ימנית, ואני רוצה לתקן את מערכת המשפט, והיא לא. אז אני מבינה ש... ואני רוצה, סליחה, ואתה יודע מה, נדמה לי שתעודת הזהות שלי בפוליטיקה, אפשר לומר עליי הרבה דברים, זה שיש לי מילה ואמינות, ואפשר לסמוך עליי. ואני לא אלך עם אנשים שאין ערך למילה שלהם, שמסוגלים לומר דבר והיפוכו. הרי מה אומר עכשיו זאביק? נגיד שתעמוד ותתנצל עכשיו, למה? כדי לקבל עכשיו איזו הזדמנות לשאיר על הגלגל, אז איזה ערך לזה? מה זה שווה? חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ניסיתי, לא הצלחתי. חמש שניות אחרונות. אני אומר לך שאנחנו נחתום. אגב, הרעיון שחתם, רגע, שנייה, אתם תחתמו. אנחנו בעזרת השם נחתום. אז בוא עכשיו, תשתמש בפלטפורמה, נשמח את כל מצביעי הימין, הנה ההזדמנות. אגב, זו התחייבות, יהיה חיבור בינך לבין בן גביר? כן, ההתחייבות היא שאני עשיתי, עושה ועשה כל מאמץ כדי ללכת ביחד, לא רק איתו, באחדות כמה שיותר רחבה, שתאפשר לכולם לשלב ידיים, להשקיע אפס אנרגיה במלחמות פנימיות, ו-100% אנרגיה בלהגדיל את הגוש. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', תודה רבה לך. תודה גם לכם. רק מילה אחת, תבינו איך לא עסקנו עכשיו בכל הדברים החשובים באמת, לא בכלכלה ולא בביטחון, ולא במשילות, ולא בריבונות, ולא במשפט. אז תבוא שוב, אתה מוזמן. כל כך הרבה דברים חשובים, עסקנו ישראל בוחרת. אנחנו נהיה כאן בכל יום חמישי עם כל העדכונים החמים והראיונות החשובים לקראת מערכת הבחירות הקרובה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו מיד אחרינו, גיא זוהרי מהצד השני, בהמשך גם מהדורה המרכזית, המשך צפייה מהנה וערב טוב.